אנסו פאטי, הכישרון הצעיר של ברצלונה, שלא הצליח להטביע את חותמו במועדון, ונראה שבסיום העונה יעבור לקבוצה אחרת. וזאת אחרי שירש את הספרה 10, עם כל הכובד שלה. מה שהכביד כנראה על ההתמודדות כשחקן מוביל בקבוצה. אבל הוא כן ניסה החודש להתמודד על שיא עולמי ששייך ללאו מסי, ולא נשבר במשך שנים. לצערו של פאטי זה עדיין שיא שנשבר מחוץ למגרש הכדורגל, והוא לשבור את הביתה של מסי מעל קורה בגובה של 21 מטרים, תוך כדי השתלטות על הכדור, שזה אומר להקפיץ לפחות 3 פעמים. משימה קשה ביותר. הסרטון של אנסו מבצע את האתגר, הוא לא סרטון קצר. הניסיונות הכושלים לא נערכו החוצה. כנראה כדי לבנות את הדרמה, פאטי אמנם לא התקשה לבעוט את הכדור מעל הקורה הגבוהה, שהוצבה לבסוף בגובה של 23 מטרים, אך באיזשהו שלב זה כבר נראה די אבוד, הכישרון הצעיר לא הצליח פעם אחר פעם להשתלט על הכדור מהאוויר. בסוף הרגע המיוחל הגיע, פאטי, בקושי רב יש לציין, הצליח להשתלט על הכדור שנחת מעל הקורה בגובה 23 מטרים ולהקפיץ על הקסקס 3 פעמים, ובכך לשבור את השיא של מסי ולקבוע שיא חדש משלו. נאחל לפאטי שיצליח גם לשבור שיאים בהמשך הקריירה במגרש.